יש אנשים אומרים, תשעה באב נסום, כיפור נסום, זה מתמוז, לא צמים. כתוב, אסור לפרוץ גדר. נכון, אדם חולה, אדם זקן, אדם לא מרגיש טוב, באמת לא. ביום כיפור אנחנו מרגילים את הקטנים לאכול 10-11, ביום שעבעה גם כן טוב להרגיל אותם, אבל יום זה מתמוז, קטנים לא אכפת לנו מהם. אני יום אחד הייתי ברחוב יפו, ראה יהודי, ראה שמיים, כל גלידה ביום זה מתמוז. אז אני אמרתי, אולי בסכן שכח שהיום את זה מתמוז. אמרתי לו, סליחה, אולי כבודו שכח שהיום תענית? אמרתי, לא, אני לא מרגיש טוב. אמרתי, לא מרגיש טוב, לא אוכל גלידה. אוכל לחם, אוכל חלבה, אוכל גלידה. ועוד, מה אתה אוכל דבר חוב? כולם רואים אותך, אוכל ודברים האלה, לא עושים את הדבר הזה כולו. אז זאת אומרת, אם אדם לא מרגיש טוב, ואוכל, יאכל בצנעה, לא יאכל בפרס, אלא יאכל בצנעה. אבל אדם שמרגיש טוב, יסום ולא יפרוץ גדר. לא יפרוץ גדר. אדם ידע לו, עתידים הימים האלה להפך לימים טובים. אז אם אדם עשה כולה בי"ז מתמוז, אז יגיד לו, י"ז מתמוז, אתה לא צמת, לא תצום. ויגיד, טוב, אבל כתוב, אך טוב לישראל, מי י"ז בתמוז, עד שעה באב, אומרים, אך טוב. לא, מי שצם בי"ז בתמוז, אז יש לו אך, אז יהיה לו אך טוב, יהיה, לעתיד לבוא, יהיה חולם מועד, אחים עם אלה. אבל אתה לא צמת, איך נתחיל איתך? ממה נתחיל את החשבון איתך? אין לנו חשבון איתך. אז אדם יעשה חשבון בדבר הזה.